ובעצם למה לא עלו יהודי אתיופיה עד שנות 80 ו... שאלת מיליון הדולר. תראה, משנות ה-50 כאילו, ידעו שהם שם עוד קודם, אבל נגיד משנות ה-50 כבר הסוכנות שולחת לשם אנשים. ובונים בתי כנסת, ובונים בתי ספר, ומלמדים עברית וכו'. אבל הטענה או התירוץ, איך שאתה זה, היא שאין הכרעה שהם יהודים. שאין פסיקה שהם יהודים, וכל עוד אין פסיקה אי אפשר להכניס אותם לחוק השבות, והם לא יכולים לעלות. בשנות ה-70 יהודים, כאילו אתיופים מבית ישראל, שרצו לבוא לישראל, נגיד לביקור, הם צריכים להשאיר ערבון של 600 דולר בשגרירות ישראל באתיופיה. כן, אז זה לפני 73, כי אחר כך לא הייתה שגרירות ישראל באתיופיה. ורק אז הם יוכלו לבוא לביקור. עכשיו הם בדרך כלל עשו את זה כי לא היה להם את הכסף. זה לעומת צליינים נוצרים שהיו יכולים לקבל ויזה בלי זה. כי הפחד היה שיהודים יישארו פה ולא יחזור. כאילו שמי שזה עדיין הם לא מוכרים כיהודים באותה תקופה, אז שמי שטוען שהוא יהודי יישאר פה ולא יחזור לאתיופיה. אבל נגיד, הסמי יהודים מברית המועצות לא אהבו איזה, כאילו, יש לך 200,000. ובעצם כל השנים האלה זה סיפור הזה של חוק השבות, ויש אחרי 73, אחרי מלחמת יום כיפור, אז לכאורה גם אין יחסים דיפלומטיים עם אתיופיה. זה הטענות על פני השטח, כשאתה קורא מסמכים וזה, אז יש אמירה כזאת, יש פער תרבותי נורא גדול. כאילו, יש פער תרבותי שלא בטוח שזה יהיה להם טוב, איך הם יצטרכו להתגבר עליו, מה הם יעשו פה, כאילו, זה דברים שאומרים. אבל לא הביאו יותר יהודים או כמות דומה ממרוקו ומעיראק? כן, זה מה שהם אומרים להם כל הזמן. הם גם, כאילו, אומרים להם אין קשרים דיפלומטיים, אומרים להם גם אין לכם קשרים דיפלומטיים עם ברית המועצות, ואתה כאילו מוציא משם היהודים. כל הזמן, כל הזמן אומרים את זה. כאילו, מה שה-AEJ אומרים לגמרי בגלוי. אם הם היו לבנים, הייתם מביאים אותם. אין לכם בעיה, אין בעיה של קשרים דיפלומטיים או שאין קשרים דיפלומטיים אם זה לבנים. אם זה שחורים, פתאום יש מלא בעיות. את זה הם אומרים להם גם לישראל וגם מול הארגונים הגדולים בארצות הברית. כל הזמן. בכנסת דיברו רק מתחילת שנות ה-80. כל שנות ה-70 בעצם אומרים להם אל תדברו על זה. תשמרו על שקט, אל תדברו על זה. מי אומר למי? הישראלים אומרים לאמריקאים. אל תדברו על זה. אל תעוררו מהומות. זה רק יעשה לנו רע מול אתיופיה. כאילו, אתיופיה לא תסכים שנוציא אותם. תשמרו על שקט, תשמרו על שקט, תשמרו על שקט. האמריקאים גם על זה אומרים. אנחנו לא מאמינים לכם. אתם פשוט... לא רוצים שנעורר דעת קהל. וגם כשאמרו להם שיש אתיופים בסודן, כבר שיש יהודים אתיופים בסודן, הם בכלל לא מאמינים להם, ותביאו להם את זה, תביאו להם הוכחות, תביאו להם רשימות, וזה כאילו עד שמתארגנים על המבצעים ולעשות את זה. הטענה שם הייתה כל הזמן שאין רשימות מסודרות. עושים את זה כאילו, הרי אתיופים, אם תשאל אתיופי זה, הם יודעים למנות שבעה דורות אחורה, כי הרי אסור להתחתן, הם יודעים להגיד לך שבעה דורות מי בן של מי זה, אבל זה לא רשום בשום מקום, אוקיי? אז רואים, אין רשימות מסודרות, אנחנו לא יכולים לדעת שהם באמת סבתא שלא הייתה יהודייה, כי זה לא רשום בשום מקום. על זה מפילים את זה, כשהם מגיעים, כשהם אומרים להם יש יהודים בסודן, תוציאו לנו רשימות, תביאו הוכחות שהם
שהם יהודים. עכשיו, זו תרבות שלא הייתה, כאילו, לא החזיקו שם רשימות איזה בכפרים. וכאילו, זה היה לסמוך על המילה שלהם, ולא הוא רק רוצה לסמוך על המילה שלהם. עכשיו, אני לא יודעת, אני לא חקרתי היסטורית עם... אם הם יכלו או זה, כאילו, אני הלכתי וחקרתי את הרטוריקה שלהם. אז אני לא יכולה להגיד לך על זה, okay. אבל יש אנשים שיגידו לך לא עשו את זה כי לא יכלו, ויש אנשים שיגידו לך לא עשו את זה כי זה לא היה מספיק חשוב. כי הם לא תפסו אותם כיהודים, ואחרי זה כשהם תפסו אותם כיהודים, הם תפסו אותם כיהודים פחות יהודים, אוקיי? בוא נגיד את זה ככה. ולמה הם לא תפסו אותם כיהודים? אז יש כאלה שיגידו לך בגלל שהם היו מנותקים מהיהודים, מהיהדות כל כך הרבה שנים, ויש כאלה שיגידו לך בגלל שהם היו שחורים. כי היה קשה להאמין שיש יהודים שחורים.